באחד מחללי העבודה שלנו בדו גדר עשינו עסקה ולקחנו עורך דין שהוא דווקא לא מתמחה בנושא המסחרי של נדלן מסחרי ופה כביכול שילמנו מחיר מאוד מאוד יקר. למה? היה לנו סעיף ביטוחי בחוזה שאנחנו צריכים לבטח את, ה את הממברים שלנו ב� במתחם וזה דבר שהוא אובייסט. מצד שני הושכה לנו שם עוד סעיף שצריך גם לעשות ביטוח נלווה לקבלן ולזה שבנה לנו את הנכס. כלומר היינו צריכים לשלם על שני ביטוחים שבדיעבד יתברר לנו אחרי זה שאנחנו משלמים כפל ביטוחים. אם היה לנו עורך דין טוב שמתמחה בנדלן מסחרי, היינו יכולים להוריד איזשהו ביטוח אחד שעולה לנו עשרות אלפי שקלים כל 50 שנה. 50 אלף שקל. כל שנה. אנשים שהולכים, לדוגמה, עושים עסקה עם, עם קבלן על דירה ששווה היום 2 מיליון שקל, ולוקחים עורך דין שהוא לא מתמחה דווקא בנדלן, אלא לוקחים מישהו בגלל שהוא מכר או חבר ומתמחה במשהו אחר, זה לדעתי טעות מהשורש, ותמיד תיקח את האיש מקצוע המתאים לך כדי להימנע מטעויות ששוות אחרי זה המון המון כסף בלי לבלבל את המוח. רועי ויניב, אנשי עסקים מצליחים שחיים ונושמים את העולם העסקי. מייסדי מכללת פסגות ורשת חללי העבודה דוגדר. בפודקאסט שילמד אתכם איך להתנהל נכון עם הכסף. וידבר איתכם תכלס בגובה העיניים. אז בלי לבלבל את המוח. מתחילים. טוב. פודקאסט חדש, יניב, אנחנו קרובים לחגיגות ה-20 והחלטנו שאנחנו היום, קודם כל אנחנו מתארחים כאן בחלל העבודה שלנו בדוגדר גדר וגאים ונרגשים על זה. חגיגות ה-20 בחרנו לעשות שני חלקים, כל חלק עשר תובנות. מה עברנו ב-20 שנה האלו, שאנשים גם ילמדו מהתובנות וגם מהכישלונות ואני בטוח שהם יקבלו היום המון ערך. הכל זה מטורף, מחיי פסגות בת 20, וואו. המון זמן, אבל עבר מהר. כן אז יאללה יש לנו המון המון תובנות נתחיל בגלל שב-20 שנה עם כזו פעילות מטורפת אז יש המון המון תובנות אז החלטנו לחלק את זה לשני פרקים הפרק הזה עשר תובנות פרק ארבע עשר תובנות נתחיל מהתובנה הראשונה שאני חושב שזה היתרון העיקרי שגרם לי ולרועי להצליח זה שהתחלנו בגיל מאוד מאוד צעיר ממש בגיל 24 ו24 שלנו הוא שנה, משהו כזה, כן, שנה אחרי השחרור, כי גם אני וגם רועי למדנו י"ג, י"ד, הנדסאות אלקטרוניקה, זה אומר שהתגייסנו רק בגיל 20 וקצת, אז ה-24 שלנו זה שנה אחרי השחרור, וזה מטורף. ואני חושב שפה גם נמצא היתרון שלנו, וכל מי ששומע אותנו, והוא צעיר, הוא אומר, רגע, בגלל שאני צעיר, אז מה, מה המהירות להיכנס לעולם ההשקעות, לעולם העסקים, לפתוח עסק, יש לי זמן. לא, בדיוק הפוך. אין, אני חושב ש... אין לך הרבה זמן, כאילו, יש זמן, אבל דווקא הגיל הצעיר זה יתרון לפחות אצלנו, למה זה היתרון? אני זוכר שגם אני וגם רועי שהתחלנו, גרנו אצל ההורים, לא היה מן הסתם אישה, לא היה משכנתה לא היה ילדים ואין מחויבות אז כל העשייה כל האנרגיה 24/7 אתה חושב רק על העסק גם מבחינה כלכלית אתה לא אומר רגע אבל אני פותח עכשיו חברה חדשה ואם כמה חודשים החברה לא תרוויח הרי העסק לוקח זמן עד שהוא מצליח זה לא הוקוס פוקוס לא ביום אחד פותחים עסק וישר הוא מרוויח כסף אז שאין לך מחויבות אין לך משכנתה אישה ילדים הגיל הצעיר הוא יתרון גדול בהחלט מי ששומע אותנו קחו טיפ מצוין כמה שיותר מהר זה דווקא יתרון. מסכים איתך לחלוטין. הטיפ השני של מה שעברנו, תמיד אתה יודע, בדרך כלל רוב האנשים אומרים מנהלים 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 זה מה שחשוב בארגון. ואני דווקא רוצה דווקא ללכת הפעם לעובדים. שזה רוב הארגון הוא לא רק מנהלי, עובדי, מנהלי מטה אלא גם העובדים עצמם. ואני רוצה להגיד שהיום בבחירות שלנו, וזה גם מה שמי שמאזין, אנחנו לא רק שמים לב לפן המקצועי של העובד שאנחנו מראיינים אותו, אלא אנחנו מסתכלים גם האם הכימיה והחיבור בינינו, אם זה, סתם אני אמחיש את זה, האם מחר בבוקר אני הולך לשתות איתו לדוגמה בירה אם אני ארגיש שהכימיה שלי איתו מספיק טוב ואני שם כרגע את המקצועי בצד, זה יחבר אותי עוד יותר לעובד ולא רק תמיד לבדוק את הפן המקצועי. דבר שני שמאוד חשוב לנו בעובדים שאנחנו מגייסים, זה לראות אנשים בעלי אנרגיות. המקום שלנו, אתה יודע, אנחנו תמיד ב-DNA תוסס, צעיר, אנרגטי, כי אני חושב שבסוף האנרגיה היא מה שמניעה את העסק קדימה. אתה זוכר פעם אחת גייסנו איזה מישהו, אם אני לא טועה זה היה למחלקת הכספים? ולא היינו סגורים עליו מאה אחוז. ואז אמרנו, רגע, מי שמכיר את המשרדים שלנו, כל המשרדים עם זה עם חלונות שקופים. ואז אמרנו, נראה את הקצב שהוא הולך. לפעמים אתה רואה את הקצב של העובד, אתה רואה עובד שלא הולך כזה לאט, אלא הולך, הולך מהר, עם מלא אנרגיה, באמת עם הזמן הבנו שזה גם בא לידי ביטוי בעבודה ב... שלו. שלו. תובנה שלישית מאוד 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 חשובה. מה לעשות, בארגון, והיו מאות עובדים אצלנו בארגון, למרות שרוב העובדים אצלנו הם איתנו שנים, הייתי אומר אפילו שרוב העובדים של אבל כן, היו לא מעט עובדים שנאלצנו מהצד שלנו, מהצד שלהם לסיים ואחד הדברים שתמיד אני אומר גם לי וגם לך, גם לעצמנו אנחנו אומרים את זה וגם לכל מעסיק וגם לעובדים, לסיים בצורה הכי טובה שיש. כן, מה זאת? לפעמים שמסיימים זה באסה. לפעמים כשאתה אומר לעובד, וואלה, אנחנו נאלצים לסיים, הוא לא מת על זה, הוא לא תמיד אוהב את זה. זה לא בשורה חיובית, אבל עדיין לסיים בצורה הכי טובה שיש משני הצדדים. ואני אתן לכם דוגמה היה לנו פעם עובד, אני לא אציין את שמו, אממ, שהגיע לנו לתפקיד מאוד מאוד בכיר ונאלצנו לסיים איתו. עכשיו סיימנו, והוא היה מאוד מאוד בכיר, סיימנו בצורה הכי טובה, בש, נש... אך, אך, אך טובה שיש, נשארנו בקשר ודיברנו והמשכנו להצייעץ אחד עם השני ואני זוכר שהוא סיים והיה לו כל מיני עניינים, פה פיצויים, כל מיני דברים כאלה, עזרתי לו איך שהוא היה מתקשר ישר הייתי עונה באמת, סיימנו בצורה אחרי, הכי חברית שבעולם. אחרי כמה שנים הוא מתקשר, הוא אמר לי תשמע יש לי איזשהו רעיון, אני רוצה שנפתח יחד בשותפות בית ספר ללימודי שמות מקרקעין. מיכאל פסגות מלמדת שוק ההון, נדל"ן, יזמות משכנתאות, לא היה לנו לימודי שמות מקרקעין. מבחינתנו זה גם היה רעיון טוב לפתוח את הבית ספר כי עד עכשיו היינו רגילים ללמד רק קורסים צרים, לימודי שמות מקרקעין זה דורש תואר ראשון פתאום מבחינתנו זה עליית מדרגה גם ברמת הפרסטיג' ללמד לימודים של שנתיים רק לבעלי תואר ראשון וכדומה. ואז הוא בא ואמר לי, תשמע, יש לי רעיון, בואו נפתח את התחום הזה, ניכנס שותפות ביחד. השותפות עד היום מצליחה בטירוף. הבית ספר ללימודי שמרות מקרקעין שלנו הצלחה אדירה. אני יכול להגיד לכם שבמבחן האחרון רוב התלמידים שניגשו למבחן האחרון של שמרות מקרקעין היו מפסגות ויש לנו מתחרים מצוינים, יש לנו את אריאל, יש לנו את הט וזו דוגמה מאוד טובה לעובד שסיימנו איתו ואחרי כמה שנים הוא חזר בכובע של שותף והיום יש לנו בית ספר משותף לשמון מרקעין שהוא הצלחה אדירה אז זה למה אני אומר גם כשמסיימים צריך לסיים בצורה הכי טובה שיש כי מי יודע איפה ניפגש מסכים איתך לחלוטין תובנה רביעית לחתוך בזמן כתבנו שני ספרים, הספר הראשון היה לאן נעלמו 300 אחוז, הספר השני שכתבנו לפני שנתיים, משולש הכסף שהייתה הצלחה ענקית, רצינו לעשות כריכה, ו... ויש איזשהו אצל הרבה בעלי עסקים ברגע שהם מתחילים לעבוד עם מישהו, אנחנו לצורך הדוגמה לקחנו מישהו שיעצב לנו את הכריכה, ונתנו הזדמנות לאיזשהו גרפיקאי שיקח את הפרויקט הזה ואני זוכר שקיבלנו אני ואתה את הסקיצות הראשונות, חמש סקיצות ראשונות לכריכה של הספר משולש הכסף שלו, זה היה הספר השני שלנו, ופשוט לא ידענו מאיפה, מאיפה בכלל להתחיל, מה צריך לתקן, הזדעזענו, לא אהבנו את העבודה. ואחרי המון שנים של ניסיון, אמרנו לא ממשיכים עם אותו בן אדם שבחרנו שהוא יעשה את הגרפיקה, את הכריכה של הספר, אמרנו בוא נחתוך ונביא מישהו אחר שהוא מקצועי, שהוא יודע לעשות את זה, ו... ואני זוכר שלקחנו את הבן אדם השני, את הבעל המקצוע השני, ברגע שהוא עשה לנו את הכריכה על הסקיצה הראשונה, אני זוכר, היו לנו איזה פיינטיונינג קטנים, ובסוף אמרנו, זה הכריכה, זה העבודה, והייתה עבודה מדהימה אז. המסקנה היא, להרבה אנשים לפעמים לא נעים לחתוך, והם אומרים, זה אולי לא, הוא ניתן עוד הזדמנות. אבל כבר שילמתי מקדמה, על הכסף. לפעמים לחתוך זה שווה הרבה כסף. לגמרי, כי אם, אם זה גרוע מההתחלה, הערות קטנות כאלה ואחרות לא ישפרו, בסוף זה סתם בזבוז אנרגיה וגם התוצאה לא תהיה תוצאה בדיוק. אה, טובה. אחד הדברים, אנחנו אגב, אה, אני אחראי על המספר, אני טוב, אני איזה שהיה מספר, חמש. אנחנו בתובנה החמישית. אחד הדברים שאני מאוד, שבאים אליי חבר'ה בתחילת הדרך ואומרים לי אני רוצה לצאת לעולם העסקים, לעולם היזמות, להיות עצמאי, אני אומר להם, אחד הדברים שהם יתרונות מדהימים, אבל אחד היתרונות הכי גדולים, שזה מוצ מוצאים ממכם דברים, שלא האמנתם שאתם מסוגלים ובמקרה אחר לא בטוח שהייתם מגיעים ליכולות שעסק דורש מכם לדוגמה אני זוכר שהתחלנו בתחילת הדרך לפני 19 שנה נגיד זה היה מהשנה הראשונה השנייה היום השיווק של מכלי פסגות הוא בעיקר כי אנחנו גוף מוכר גוף גדול והמון שנים בשוק 99.9 ותשע 99 פסיק תשע מהאנשים שנרשמים למכלי פסגות לא מגיעים לפני כן למכללה מכירים, מתקשרים והכל נסגר בטלפון. בתחילת הדרך מי זה המכלי פסגות? אף אחד לא הכיר אותנו, אז השיווק היה שתלמידים ירצו ללמוד אצלנו זה להגיע אלינו למה שקוראים לזה שיעור ניסיון היינו קוראים לזה סדנה תבואו תתרשמו תקבלו שיעור טעימה של שעה ואז תחליטו אם אנחנו מספיק טובים לכם ואם מתאים לכם להיות תלמידים שלנו וככה היה שיווק בהתחלה היינו עושים כנסים של 100-150 לפעמים היו כנסים של 200 אנשים שעכשיו בתחילת הדרך אני ורועי לא הרגשנו ביטחון גם לא היה לנו ידע ויכולת לעמוד מול קהל של 150-200 אנשים ו... ולהעביר שיעור ניסיון ואז השתמשנו בשירות של איזשהו מרצה בשם דרור שהוא מה שנקרא העביר לנו את הסדנאות האלה כי הוא היה בעל ניסיון הוא היה הרבה יותר מבוגר היה לו המון שנים של אם אני לא טועה ניסיון כיועץ כי משכנתאות בבנק נכון משהו כזה, אם אני זוכר טוב ואני זוכר בנינו יום אחד כנס מאוד מאוד גדול היו אמורים להגיע איזה 200 250 איש כנס יותר גדול מהרגיל ואז שעה לפני משהו כזה הוא מתקשר אומר אני לא מגיע כאילו בעברית הכי בוא נגיד בשפת רחוב דפק לנו ברז מה עושים 200 איש אמורים לבוא אני ורואים פחד במה חבר'ה בתחילת הדרך נהדר יודעים לסחור בשוק ההון אבל מה לנו ולעמוד מול 200 אנשים ולתת להם שיעור לדוגמה אבל לא היה ברירה היינו צריכים אני ורועי לעמוד מול כולם בפעם הראשונה מול כזה קהל גדול ואני יכול להגיד לכם שכמות הנרשמים באותו סדנה הייתה בערך פי שתיים מהרגיל וזה זה, זה המסקנה שלי ש... היזמות העסק מוציאה אתכם מאזור נוחות וגורמת לכם להבין שיש לכם יכולות על שפשוט מאוד זה אם לא זה אני לא יודע אם היינו מוציאים את זה אה, באותו רגע מסכים לחלוטין התובנה השישית זה לא לעשות עסקה עם עורך דין שהוא לא מתמחה בתחום שאתה הולך לעשות את העסקה למה הכוונה באחד מחללי העבודה שלנו בדוגדר, עשינו עסקה שנקראת שבנ... בנדלן מסחרי בשפה המקצועית של עורכי דין שמתמחים בנושא המסחרי ולקחנו עורך דין שהוא דווקא לא מתמחה בנושא המסחרי של נדלן מסחרי ופה כביכול שילמנו מחיר מאוד מאוד יקר למה? כי היה לנו סעיף ביטוחי בחוזה שאנחנו צריכים לבטח את, ה... את הממברים שלנו במתחם וזה דבר שהוא אובייס מצד שני הושכה לנו שם עוד סעיף שצריך גם לעשות ביטוח נלווה קבלן וזה שבנה לנו את הנכס, כלומר היינו צריכים לשלם על שני ביטוחים, שבדיעבד התברר לנו אחרי זה שאנחנו משלמים כפל ביטוחים. ואם היה לנו עורך דין טוב שמתמחה בנדלן מסחרי היינו יכולים להוריד איזשהו ביטוח אחד שעולה לנו עשרות אלפי שקלים כל שנה, שקל. כל שנה. אז אני גם שומע את זה בנדל"ן, אנשים שהולכים לדוגמה עושים עסקה עם, עם קבלן ש... על דירה ששווה היום שני מיליון שקל ולוקחים עורך דין שהוא לא מתמחה דווקא בנדל"ן אלא לוקחים מישהו בגלל שהוא מכר או חבר ומתמחה במשהו אחר, זה לדעתי טעות מהשורש ותמיד תיקח את האיש מקצוע המתאים לך כדי להימנע מטעויות ששוות אחרי זה המון המון כסף טיפ מספר 7, זה אומנם קלישאה, אבל אני רוצה לצאת לכם דוגמה מאוד, זה, זה מאוד חשוב, מכירים, אתם בטח שמעתם את המשפט, מה שלא מדיד לא מנוהל, סופר סופר נכון. יכול להגיד לכם, הייתה תקופה, אני זוכר שמאוד מאוד צמחנו, מאוד גדלנו, הוספנו את הבית ספר לנדל"ן לבית ספר לשוק ההון, ומחלקת השירות שלנו בדיוק היינו, גייסנו עוד עובדות שירות. שבאותו זמן לקח זמן עוד להכשיר אותם, כי הבית ספר מאוד מאוד גדל, המון תלמידים ומחלקת השירות שלנו לא עמדה בעומס וגייסנו, אבל לוקח זמן להכשיר עובדות שירות, הדרכה ונהלים וכדומה. ואז אמרנו, אוקיי, יש לנו מרצה מסוים שידענו שהוא אחד הטובים שיש, על הכיתה הספציפית שלו לא נעשה משוב. אנחנו בכל קורס במכללה עושים שני משובים, משוב אמצע, רוצים לראות שהכל תקין, אם יש דברים לא תקינים יש לנו זמן לשפר, ומשוב של סיום הקורס, אני מאוד מאוד מאמין במשובים. ואני זוכר שאמרתי, אמרתי, רועי, אוקיי, בואו נהיה יעילים, אין לנו מספיק כרגע עובדות שירות שיתקשרו לתלמידים ויעשו משוב, אז בואו נוותר על המשוב הזה כי אנחנו יודעים שהוא מרצה מצוין. ומה שנקרא לא למדוד. ודווקא למזלנו הרע, הכיתה הזאת פתאום סיימה, וראינו שהכיתה הזאת, 30% מהתלמידים שהתחילו לא סיימו, בעברית פשוטה, חרא של קורס. תלמיד, אם כיתה יוצאת לדרך עם 30 תלמידים, אולי אחד אמור... לא להגיע אם הרבה לא מגיעים זה אומר שנתנו קורס לא טוב וזה מה שקרה אבל לא ידענו את זה ולא היה לנו זמן לשפר והיינו צריכים להביא לכל הכיתה הזו אחרי זה קורס חוזר מהסיבה הפשוטה שלא עשינו משוב כי אמרנו אוקיי זה כל המרצה שכל המשובים שלו מדהימים למה לעשות לו עוד פעם משוב לכן תזכרו, תובנה מאוד חשובה, כל דבר בעסק צריך להיות ממושב וצריך להיות מדיד. אם הדברים לא מדידים, הם לא מנוהלים, ואז כשאתם עובדים בהיקפים מאוד מאוד גדולים, דברים מתחילים לברוח לכם. מסכים לחלוטין, טיפ מספר 8, 8. אה, עובר מהר. תראה, זה משהו שקרה לי באופן עקיף, ו, ואני בחרתי להכניס את, ה, את הטיפ הזה מסיבה מאוד פשוטה, כי זה קרה למכר שלי מאוד מאוד קרוב, לפני שנה לערך. אני ברגע שהלכתי לרכוש דירה לפני איזה שמונה תשע שנים את הדירה הפרטית שלי עשיתי זיכרון דברים שהזיכרון דברים היה שילמתי עשרת אלפים שקל מקדמה שזה קיבל לי את המחיר של, של, של אותה דירה בדיעבד מה שקרה, התקשרו אליי אחרי שבועיים אותו קבלן ואמר לי לא, בגלל שהשוק נמצא בתנופה מסוימת, המקדמה הזו שנתת לא מקובלת עליה, אני רוצה להעלות לך את המחיר בעוד 40 אלף שקל. תכף אני אחזור אליי. למה אני מספר את הסיפור הזה? אותו מכר שלי לפני שנה קנה, רצה לרכוש דירה, הלך למשרד המכירות ואמרו לו במשרד המכירות מחיר איקס. הם כבר לחצו ידיים, אמרו סבבה, הוא אמר אני אגיע לך בעוד יומיים, אנחנו נסגור את התשלום, אני אעביר כסף והכל. הגיע לאחר יומיים ואמרו לו במשרד מכירות, עוד פעם, אני מסביר, היה וייב אי, אי, מטורף בנושא הנדל"ן שאנשים רצו אה, למכור דירות ואז מה שקרה, אמרו לו המחיר עכשיו השתנה בעוד 30 אלף שקל. באותו רגע אין לו קייס לעומת אותו משרד מכירות, הוא היה באמת צריך לשים עוד 30 אלף שקל כי לא היה שום זיכרון דברים. למה אני מספר את הדוגמה הזו עליי? אני הגעתי למקרה שאמרתי אמרתי, אני הולך עד הסוף, יש לי כבר את הזיכרון דברים שחתמנו על המקדמה של עשרת אלפים שקל ואז באותו רגע זה כביכול יציל אותי מעלייה במחיר, שזה מאוד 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 חשוב שאנשים יזכרו לחיצת יד לא מספיקה ברגע שאתם סוגרים איזושהי עסקת נדלן או משהו, שהכל יהיה כתוב ומגובה. טיפ מספר 9, אנחנו מתקרבים לסוף, עשרה טיפים. של חלק א'. של חלק א', עשרה טיפים בפרק הראשון. טיפ מספר תשע, אני פה רוצה לדבר איתכם על אחד הכישלונות היותר גדולים שהיו לנו במכללה בעשרים שנים האחרונות, כישלון גם תדמיתי וגם הועלה לנו לא מעט כסף, תדמיתי בעיקר מול העובדים של איזשהו משהו חדש שהבאנו ולא הצליח, אבל בהחלט כישלון וכישלון גדול. אם אני לא טועה, 2016 2017, לא זוכר בדיוק, החלטנו להגיד אוקיי, יש לנו בית ספר, יש לנו ברנד מאוד מאוד חזק, יש לנו כיתות. מחלקת כספים, מחלקת שירות לקוחות, יועצי לימודים, יש הכל, בואו נלביש עוד תחום. כבר כל ההוצאות כבר קיימות כמעט. ואז אמרנו, אוקיי, בואו נכניס תחום של לימודי PPC ו-SEO, כלומר שיווק, כל מה שקשור לעולמות השיווק הדיגיטלי. עכשיו, מה לנו ולשיווק דיגיטלי? אין לנו קשר. אנחנו באים מעולמות של השקעות, של כסף, של יזמות, וזה גם מה שאנחנו מלמדים, שוק ההון, נדל"ן, משכנתאות, שמות מקרקעין וכדומה. אבל אז עשינו את הטעות, הכנסנו תחום, השקענו הרבה כסף בפתיחה שלו, אני זוכר בנינו מערך למידה דיגיטלי מאוד מאוד מושקע, כמעט השקענו אם אני לא טועה 200 או 250 שקל רק בבנייה של כל המערכות הדיגיטליות, מערכות הלמידה וכדומה, ו, והתחום הזה לא התרומם, לא התרומם, לא הצליח, לא התחברנו אליו, ואז אחרי לא תראה, חצי שנה, תשעה חודשים, לא זוכר בדיוק, סיימנו את המחזורים שהתחייבנו עליהם בהפסד, וסגרנו, והמסקנה שלנו פה זה כשיש לכם עסק תרחיבו אותו, זה מאוד נכון לה... לא דווקא להיכנס לעסקים חדשים אלא להרחיב את העסק הקיים, זה נכון גם כי יש לכם כבר את הברנד, יש לכם את ההוצאות, את התשתיות וכדומה, אבל תרחיבו אותו בדברים אורגניים, כלומר מהיום שאנחנו מכניסים תחומי לימוד חדשים למכללה זה חייב להיות בעולמות ההשקעות, בעולמות הפיננסים, בעולמות הנדל"ן זה לא יכול להיות באול, בעולם שלא קשור לעולמות שלנו וכשהכנסנו תחום שהוא לא היה אורגני למה שאנחנו מבינים מה אני מבין מה אני מבין ב, בעולמות של דיגיטל אני מבין בעולמות של השקעות זה עובדה שזה לא צלח לכן המסקנה שהגענו אליה להכניס דברים בתחום שאנחנו טובים בו מתחברים אליו וזה אנחנו הטיפ העשירי והאחרון זה גייסנו אה, מנכ״ל בתקופה שיצאנו לפרויקט הנוסף שלנו, חוץ ממחירי של הפסגות, של הקמת חללי עבודה דו גדר, והגיוס כשל. עכשיו, היו לזה כמה סיבות שהיום בדיעבד אני מבין. אחד, ה-DNA שגייסנו של הבן אדם לא התאים לארגון. שתיים, אני מבין עם הזמן, ש, ואני גם חושב שזה טיפ שאנשים שמאזינים לנו שהם בעלי עסקים, תנסו להצמיח את ה... את ה סמנכ״ל או את המנכ״ל הבא מתוך הארגון, מישהו שכבר בא מלמטה והכיר את הארגון, אני חושב שזה הרבה יותר נכון, אני רואה גם את האנשים שהתקדמו אצלנו, שזה אנשים שהגיעו מלמטה והתחילו לאט לאט להתפתח בפירמידה והתחילו לעלות בסולם המדרגות. והדבר הזה לא צלח, והדבר שהוא חשוב שאנשים ידעו, קחו מתוך הארגון או מישהו שמתאים לדנא של הארגון שאתה יושב פה. כן, אירוע שבמין הסתם אני זוכר אותו היטב, כי בסוף ה-DNA שלנו של פסגות זה DNA מאוד של גובה העיניים, DNA מאוד של רגש, DNA של המשרד שלי ושל רועי, חלונות פתוחים. מי שרוצה, בא, נכנס. מנכ"ל שמגיע עם תובנות אחרות, עם, עם אנרגיות אחרות, עם כללי ניהול אחרים, עובדה שזה לא צלח. לכן ההתאמה של המנהל ל-DNA של הארגון מאוד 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 חשובה, לא פחות מהיכולות שלו. טוב. אז סיימנו את הפרק הראשון, חלק א', <אף> תצפו גם לחלק ב', שלדעתי הוא לא פחות מעניין, אפילו לדעתי יותר מעניין. שיהיה בהצלחה. נתראה בחלק ב', ביי. ביי, להתראות.